אני בלי באוטו. גלית ואדם מתכונים לאיפור. גלית אימא לארבעה ילדים. והיא מאפרת ממולד, כך שהיא מאפרת את עצמה. ואביה פה, שימו לב כמה שאביה דומה לאימא, ממש קופי. זה נפלא, ותהיו שקופים. מקסים, קצת התקרבו אחת לשנייה, יותר צמודים. זה מקסים. וראש ישר אליי, ותגידו ספגטי קטן. תגיד ספגטי, אל תתבייש. ספגטי. זה נפלא. הפוך, הופ! זה נפלא! אוקיי. יפי, מה תזוז, הוא אורך מלא?